מתי לחזור? ילדה שלי, מתי לחזור? מתי הכעס יעבור? אהובתי, אני כבר שיכור באהבה אלייך. בואי נראה קצת חשמל, לילה נקרא, הכל מאהבה, נשברך בחיי שלך מנה טובה. יש לך סיבות לכעוס, אבל סיבות גם לוותר. הנה לך סיבה אחת, אם תרצי אני חוזר. הכל תלוי רק בך, אני עשיתי את שלי. שלחתי לך